לינו מורינו ורבינו מלך המשיח לינו מבויד. אנחנו מתחילים היום את היחיד הסקלוליס של יוטס קיסלב. יבואו. עמוד 118. שיחת מוצאי חג הגאולה יוטס חוף קיסלב איתו של נובס ביחיד הסקלוליס. עניינו של חג הגאולה יוטס קיסלב, חג החגים, מודגש בפסוק פדה בשלום נפשי. כמובן מדברי בעל הגאולה במכתבה ידוע, כשקריתי בספר תהילים בפסוק פדה בשלום נפשי, יצאתי בשלום מהשם שלום. אז יש את המכתב, כן, ידוע שרבותינו נשיאנו בכל הזמנים של הצרות, אז הם היו אומרים תהילים כפי שהוא נחלק לימי השבוע. אז יוטס קיסלב זה יצא יום שלישי, אז אמור הזקן אמר את התהילים של יום שלישי. גם הרב היה, אותו דבר. יש הרי ברייץ ויוטס קיסלב, זה היה ביום שלישי, ויש אדמור אמצעי שזה היה ביוד. אז ביום שלישי אמרו את הפסוק פדה בשלום. אז הוא מציין, אז אדמור הזקן מציין את העניין הזה שקראתי בפסוק, שקראתי בתהילים את הפסוק פדה בשלום נפשי, יצאתי בשלום מהשם שלום. אז מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שכאילו המהות של הגאולה של יוטס קיסלב, אדמור הזקן מקשר את זה לפסוק פדה ושלום. אז כן, בהקדמה, שנוסף על הפירוש בדברי בעל הגאולה שפדה ושלום נפשי קאי על הגאולה שלו, כשקריתי פדה ושלום נפשי יצאתי בשלום, הרי זה כולל גם הפירוש והתורן דפדה ושלום נפשי, כמו שנאמר בקרא. כמובן שחוץ מהפשט הפשוט של פדה ושלום נפשי, שזה הולך על הגאולה של אדמור הזקן, זה גם הולך על מה שכתוב בפסוק. מה זה הולך בפסוק? פדה ושלום נפשי מקרב לי כי ברבים היו עמדי אמרות דוד המלך על הניצחון במלחמותיו, בזכות הרבים שהיו באזור להתפלל עליו, ועד שאפילו אנשי אבשלום היו מתפללים לניצחונו של דוד. מה הפשט בפסוק? פדה ושלום נפשי מקרב לי כי ברבים היו עמדי, שדוד המלך אומר שבגלל שרבים היו עמדי, בגלל שכל הקהל התפלל עליי שאני ינצח, אז לכן הקדוש ברוך הוא פדה בשלום את נפשו מהקרבות. אז הפשוט הולך על הגאולה של דוד. ובזה נכלל גם, והוא העיקר, פדה בשלום נפשי, דוד מלכו משיחו. הניצחון דמלך מבית דוד, מבית דוד ומזרע שלמה, שילחם מלחמת השם, מלחמת בית דוד, עד שניצח, כפי שמבאר אדמו"ר האמצעי, שאמיתת ושלמות העניין דפדה בשלום נפשי, יהיה בימות המשיח באופן נעלה יותר מכמו שהיה בימי דוד ושלמה. אז כמובן שהשלמות של הניצחון של דוד, אז זה הניצחון של מלך המשיח, שהוא מלך מבית דוד, הוא בעצם מסיים ומשלים את מלכות דוד, אז שהוא מנצח את האויבים, מה זאת אומרת מנצח את האויבים? בעצם שהוא מביא את הגאולה, אז זה אמיתת העניין של פדה ושלום נפשי. ונוסף על הפירוש הפשוט בפסוק, ישנו גם הפירוש בדברי חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, כל העוסק בתורה ובגמילות חסדים ומתפלל עם הציבור, מעלה אני עליו כאילו פדעני לי ולבניי מבין אומות העולם, שקי על פדיעת השכינה ובני ישראל שנמצאים יחד בגלות ונגלים יחד. אז יש פירוש, בינתיים הוא פירוש שלישי, מה הכוונה פדה בשלום נפשי, שזה פדה בשלום נפשי שהקדוש ברוך הוא אומר, שעל ידי זה שכל בן אדם שהוא מתפלל, על ידי, כן, שהוא עוסק בתורה ובגמילות חסדים ומתפלל עם הציבור, אז נעשה פדעני של הקדוש ברוך הוא. פדעני לי ולבניי מבין אומות העולם. פדיעת השכינה. כן, השכינה נמצאת בגלות ביחד עם כל בני ישראל, ונעשה פדיעה. ויש להוסיף בפירוש המשך הכתוב, כי ברבים היו עמדי, איך זה הולך על השכינה, שברבים מתפלל עם הציבור מודגש יותר מעמד ומצב די עמדי. כי מאמר הזל, הכל בעשרה שכין תשריה, אף שאינם מדברים בדברי תורה. ואחת כמה וכמה כשעוסקים בענייני תורה ומצוותיה, שרה שיושבים ועוסקים בתורה, שכינה שרויה ביניהם. במילא מודגש יותר העניין דפדעני לי ולבניי, שפדיעה של שכינה היא יחד עם פדיעת בני ישראל, עם מקרב לי, הקרובים לי שנמצאים עמדי. אז כן, שאני מסביר שזה הולך על השכינה, אז אחר כך כתוב כי ברבים היו עמדי, שעל ידי שנמצאים רבים מבני ישראל, על ידי זה נעשה מעמד ומצב של עמדי, שבני ישראל ביחד עם הקדוש ברוך הוא. למה? כי עשרה שיושבים ועוסקים בתורה, שכינה שרויה, אפילו שהם לא עוסקים בתורה. אז על ידי כי ברבים היו עמדי, כן, שנעשה עניין של תפילה עם הציבור, אז אחר כך נעשה פדעני לי ולבניי, שנעשה גאולה של עם ישראל. בכל אופן, אז ראינו באות א' שהרב אומר שבכלל כשמסתכלים על הפסוק פדה בשלום נפשי, יש בו שלושה פירושים. יש את הפירוש שזו פדה בשלום נפשי מרמז על הגאולה של אדמו"ר הזקן יוטס קיסלב,
ויש את כמו שזה הפשט של הפסוק, שזה הגאולה של דוד המלך מהצרות שלו, ובכללות זה הגאולה של מלך המשיח, ויש את זה שמרמז על הגאולה של הקדוש ברוך הוא, הפדיעה של הקדוש ברוך הוא מבין האומות. באות ב' הרב לוקח את כל בעצם את שלושת הפירושים ומחבר אותם ביחד. ובביאור השייכות לכל הפירושים, גאולת רבנו הזקן, הגאולה דוד המלך ודוד מלכה משיחה, שזה כן פירוש אחד, וגאולת השכינה עם בני ישראל, יש לומר, תוכנה של גאולת רבנו הזקן ויוטס קיסלב ויפצת המעיינות חוצה. כידוע שעיקר העניין דייפוץ המעיינותיך החוצה התחיל אחרי פטרבורג. מכיוון שעל ידי הפצת המעיינות חוצה או סימר דו מלכה משיחה, נמצא שגאולת רבנו הזקן, כשקריתי פדה ושלום נפשי, יצאתי בשלום, קשורה עם הפדה ושלום נפשי לדובי מלכו משיחו, ומילא גם עם הפדה ושלום נפשי דהקדוש ברוך הוא בני ישראל, ודען אליהו לבניי מבין אומות העולם. כידוע שהגאולה של יוטס קיסלב, אז אחר כך נעשה הפצת התורה והמעיינות הרבה יותר מזה, כמו שהסיפור הידוע שכל המאסר היה פשוט שהיה כתרוג על הפצת תורת החסידות, ואחר מכן שהבעל שם טוב הגיע לאדמו"ר הזקן בבית בכלא, הוא שאל אותו להמשיך, כאילו אולי הקדוש ברוך הוא לא רוצה, אמר לו, כיוון שהתחלת אז תמשיך וביתר שאת. אז אחרי פטרבורג, כן, אחרי המאסר, אז אפשר לראות גם כן בתורה של אדמו"ר הזקן שזה הרבה יותר. עד אז מאמרי אדמו"ר הזקן היו קצרים מאוד, אחר כך הוא התחיל להגיד חסידס בשופי, אז הפצת המעיינות התחילה בעיקר אחרי יוטס קיסלב. אמר הרבי, אנחנו יודעים כשהפצת המעיינות זה מה שמביא את מלך המשיח. מתי קאתי מארלי? כשהפוץ המעיינותיך החוצה. אז ממילא מובן שהפדה בשלום נפשי של אדמו"ר הזקן, שזה הפצת המעיינות, זה קשור לפדה בשלום נפשי של מלך המשיח ושל הקדוש ברוך הוא, שזה עניין של הגאולה. ובעומק יותר, כשהפוץ המעיינותיך החוצה, הוא התוכן דביאת המשיח וגאולת השכינה ובני ישראל. ואת הרב מגיע ואומר, זאת אומרת, זה לא סתם קשר חיצוני, שזה מביא את זה, אין קשר פנימי, פשוט זה א' מביא את ב', אז יש קשר בין א' לב'. הרב אומר, יש פה קשר פנימי הרבה יותר עמוק. למה? כי העניין של הפצת המעיינות הוא התוכן דביאת המשיח וגאולת השכינה ובני ישראל. כי התוכן דהפצת המעיינות חוצה הוא שמתגלה בעולם ידיעת אלוקות. וככל שעולה ומתווסף יותר בהתגלות ידיעת אלוקות בעולם, הולכים ומתקרבים יותר לאותו הזמן, ימות המשיח, שלא יהיה עסק כל העולם אלא לדעת את השם בלבד, כמו שכתוב, כי מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. שלא זו בלבד שהעולם לא יסתיר על אלוקות גלות השכינה, אלא אדרבה, שהעולם יהיה מכוסה לגמרי בדעה את השם, תכלית השלמות דגאולת השכינה. ועל אחת כמה וכמה בני ישראל, שיהיו חכמים גדולים, ויודעים דברים מסתומים, וישיגו דעת בורם כפי כוח האדם, תכלית השלמות והקירוב די ישראל וקודשו בריך הוא, מקרב לי היו עמדי. והרבה, מה הרעיון של הגאולה? מה יקרה? יהיה ידיעת אלוקות בעולם באופן מושלם, שהעולם עצמו יהיה מכוסה באלוקות, יהיה דעת השם כמים לים מכסים. אז זה העניין של הגאולה. מה העניין של הפצת התורה והמעיינות, הפצת חסידס בעיקר? לדעת אלוקות, שלוקחים חסידס ולומדים אותה, בפרט חסידס חב"ד, לומדים אותה בהבנה והשגה, אז נעשה ידיעת אלוקות אצל האדם. אז בעצם כשלומדים חסידס נעשה ידיעת אלוקות. אז אם נסתכל בפנימיות, העניין של הפצת חסידס ושל גאולה זה אותו דבר בדיוק. הפצת חסידות זה ידיעת אלוקות קצת, וגאולה זה ידיעת אלוקות בשלמות. ועל ידי כשמפיצים עוד ועוד חסידות, אז בעצם כן, מגלים אלוקות עוד ועוד ועוד ועוד, עד שבעצם הם מגיעים לתכלית השלמות. אז הקשר בין יוטס קיסלב, שזה הפצת המעיונות חוצה, לבין גאולה, לבין הגאולה האמיתית והשלמה, זה לא רק שיוטס קיסלב מביא את הגאולה האמיתית והשלמה, יש לו קשר פנימי הרבה יותר, שיוטס קיסלב המהות שלו זה גילוי אלוקות, כן? וממילא שמגלים אלוקות קצת, ממילא מגיעה הגאולה שזה גילוי אלוקות בשלמות. כמובן שמדברים על גאולה זה כולל את שתי הפדה בשלום נפשי, פדה בשלום נפשי של דוד מלכה משיחו, את הפדה בשלום נפשי של הקדוש ברוך הוא. ויש לומר שביאת משיח צדקנו, על ידי שיפוץ ומעיינותיך החוצה, רומזת בהמשך הפסוק שהסיבה לכך שפדה בשלום נפשי ביאת דוד מלכה משיחו, היא כי ברבים, מפני שברבים היו עמדי. זאת אומרת, גם מקודם באות א' ראינו שהרבי מדגיש את זה. הפסוק הוא פדה בשלום נפשי מקרב לי, כי ברבים היו עמדי. כי ברבים היו עמדי זה טעם, זה סיבה. למה? פדה בשלום נפשי בגלל שברבים היו עמדי.
אז אצל דוד המלך אנחנו רואים את זה, מה זה בגלל שברבים היו עימדי, שכולם התפללו שהוא ינצח, אפילו אויבים שלו, וכן, אפילו אנשי אבשלום. ובגאולת השכינה הרב הסביר שמה זה כי ברבים היו עימדי, שרבים זה עניין של עשרה שיושבים ועוסקים, שעל ידי עשרה שיושבים ועוסקים שכינה שרויה, נעשה עניין של עימדי, אז ממילא נפעל פדן אליהו לבניים. עכשיו הרב אומר, הנקודה שהסברנו באות ב' שגאולה של יוטס קיסטף, שזה ידיעת אלוקות קצת, היא הבסיס, היא כאילו, היא ההתחלה, הפוך, היא ההתחלה של, של הגאולה האמיתית והשלמה, כי מגלים אלוקות קצת וזה מביא את הגילוי אלוקות ושלמות, גם זה נמצא בעניין של כי ברבים היו עימדי. איפה? ברבים פירושו שישראל לא נתקבצו ונתאחדו עדיין להיות לאחדים כאחד מציאות אחת, אלא הם במעמד ומצב של רבים, מפוזר ומפורד בין העמים, אף על פי שגם אז הרי הם עם אחד. אבל עדיין ברבים זה מורה על בני ישראל כפי שהם מפורדים. ואף על פי כן היו עימדי, שכל אחד מהרבים היו עימדי, עם דוד מלכה משיחה עם הקדוש ברוך הוא, מצד בחינת היחיד שבנפשו, שהיא ניצוץ מנשמתו של דוד מלכה משיחו, בחינת יחידה כללית, שעניינה יחידה ליחדך, שקשורה ומיוחדת עם הקדוש ברוך הוא יחידו של עולם, באופן שישראל על ידי אורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד. למרות שבני ישראל ברבים עימדי. אז על מה זה מרמז? על דרגת היחידה. אם היינו מדברים על בני ישראל, לא כמו שהם נמצאים ברבים, אלא בני ישראל כמו שהם נמצאים הפוך, מאוחדים, שם לא צריך להגיע לדרגת היחיד, כן, שלגלות את, את העניין של אצל בני ישראל כמו שהפוך, שם אפילו הדרגות היותר נמוכות גם כן, כי בני ישראל נמצאים ביחד. אבל אומר הרב שמדובר על ברבים, אז ברבים שאומרים ברבים עימדי, זה מודגש, זה מדבר פה על יחיד. למה? שאפילו שאנחנו נמצאים במעמד ומצב של לא טוב, אפילו שנמצאים במעמד ומצב של מפוזר ומפורד בין העמים ברבים, למרות זאת עימדי, למרות זאת הם מאוחדים עם הקדוש ברוך הוא, איך? זה מורה על הדרגה של היחיד. ולא עוד, אז עכשיו הרי בהראה איך שברבים עימדי, אז זה מורה על הבן אדם, שהאנשים הם מפוזרים ומגלים את עצמם את היחיד, אז זה ברבים, ומגלים אצל עצמם את היחיד, שזה עימדי. ולא עוד, הרי ממשיך בקטע הבא, שממשיכים ומגלים אחדותו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ברבים כפשוטו רשות הרבים, על ידי העסק בלימוד והפצת התורה, ובפרט פנימיות התורה, כפי שנתבהרה בתורת החסידות, שבחינת היחיד שבתורה, שבה מתגלה ומאיר האור שבתורה, כמודגש בלשון אורייתא, שישראל אורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד, אור ייתא, שהאור עצמו לא רק גילוי בהתפשטות ממנו, בא ומתגלה בכל מקום, ולא רק בלשון הקודש, אלא גם בלשון תרגום ייתא, שהוא ממוצע בלשון הקודש ל-70 לשון, וממנו נמשך ונשפע בכל 70 לשון, שזהו תוכן העניין להפצת המעיינות חוצה. והרי באותו דבר גם כן בעולם, כשאנחנו מדברים על ברבים, שברבים כפשוטו זה הולך על רשות הרבים, אז גם כן יש על ידי העסק בלימוד התורה, הפצת המעיינות, אז מגלים ברבים בעולם, מגלים את היחידה, ברבים בעולם שהוא גם כן עימדי, שזה על ידי לימוד חסידס, שחסידס זה יחידה שבתורה, בעצם אז מגלים את היחידה ברבים. הרב אומר שזה מודגש בלשון אורייתא, שאורייתא זה גם אור ייתא, אור זה מורה על כאילו על חסידס, על עימדי, ייתא זה שהוא בא, אז דבר ראשון כבר רואים שהוא בא, שהוא יוצא למשהו חיצוני, בפרט שמדברים על ייתא, שייתא זה בארמית, אז זה מורה על השפה שהיא, ייתא ארמית זה השפה שהיא ממוצע מחבר בין לשון הקודש לכל ה-70 לשון, שזה חול, אז זה מורה כבר שיש פה השפעה של האור, אפילו על אומות העולם, אפילו על הרבים, כן, אורייתא, יש פה אור שהוא יוצא גם לאומות העולם. אז אותו דבר גם כן, ברבים עימדי, שמושפע גם בעולם את הדרגה של היחיד שבתורה. אז כיוון שברבים היו עימדי, שאיך הסברנו את המילים ברבים היו עימדי? שגם בהיותם במעמד ומצב דמפוזר ומפורד בין העמים ברבים, יש בהם בחינת היחיד, אין מבחינת היחידה שבנפשם ואין מבחינת היחידה שבתורה הקשורה עם יחידו של עולם עימדי, על ידם מגלים אחדותו של הקדוש ברוך הוא בעולם ברבים עימדי, נעשה עניין דפדה בשלום נפשי, גאולה אמיתית והשלמה פדן אליהו לבניים מבין אומות העולם על ידי משיח צדקנו, על ידי שמגלים את הדרגה של יחידה, שהסברנו שזה הפירוש ברבים עימדי, שבו מתגלה הדרגה של היחידה. אז
ברגע שמגלים את היחיד, ממילא נעשה הגאולה של הקדוש ברוך הוא פדה בשלום נפשי. הגאולה של הקדוש ברוך הוא והגאולה של כנסת ישראל. כן, העניין, כמו שאמרנו מקודם, שזה גילוי אלוקות. אז על ידי זה שמגלים את דרגת היחיד, שכל מגלה את היחיד שבנפשו, אז כמובן שעל ידי זה נעשה גילוי אלוקות בעולם, שזה מה שהסברנו, שזה היה של פדה בשלום נפשי. אז עוד פעם, פדה בשלום נפשי, הרבי הסביר באות ב' שמה העניין של זה, שזה העניין של גילוי אלוקות. ברבים, גילוי אלוקות, בפרט גילוי אלוקות בעולם, פדה בשלום נפשי, שזה הגאולה של יוטס קיסלב, זה הגאולה של דומי מלכה, שזה גילוי אלוקות בעולם. אחר כך אמר הרבי, כי ברבים היו עמדי, ברבים עמדי זה מרמז על הגילוי של היחיד. כן, ברבים זה מראה על הפירוד, בכל זאת הרבים עמדי, שזה גילוי של היחיד. אז כי ברבים היו עמדי, בגלל שנעשה פה גילוי של היחיד, לכן פדה בשלום נפשי מקרב לי. לכן נעשה גילוי אלוקות כאן בעולם. והדגשה מיוחדת בעניין דה פדה בשלום נפשי ביוטס קיסלב דה שנה זו. לכל הראש מצד הקביעות דה יוטס קיסלב ימי השבוע, כי הקביעות דה יוטס קיסלב הפעם הראשונה בשנת אף קופנון ט', ביום השלישי שהוכפל בו כתוב, להמשכו בחף קיסלב ביום הרביעי שבו נתלו המאורות, שבשיעור תהילים כפי שנחלק לימי השבוע דה יום השלישי, אומרים הפסוק פדה בשלום נפשי, כמודגש בדברי בעל הגאולה, כשקריתי בספר תהילים בפסוק פדה בשלום נפשי, יצאתי בשלום מהשם שלום. אז אם כן, מצד הקביעות השנה של יוטס קיסלב ביום שלישי, שכמו שאמרנו, יום שלישי בימי השבוע, אז פרק נ"ה, וזה נמצא ביום שלישי בימי השבוע, כמו שאדמור הזקן אמר את התהילים של ימי השבוע, ושהוא אמר פדה בשלום נפשי, אז הוא יצא לחירות, אז אם כן, יש קשר בין פדה בשלום נפשי לתאריך יוטס קיסלב ליום שלישי, שזה היום שבו אומרים את זה בתהילים. ויש להוסיף ששייכותו של הפסוק פדה בשלום נפשי ליוטט חף כסלב הוא גם מצד ימי החודש. כי בחלוקה דה ספר תהילים לימי החודש שייך פסוק זה לשיעור דה יום יוד בחודש. והשלמות דה יוד, יוד במילואו, היא חף יוד ואב דלד בגימטריה 20. בית פעמים 10, עשר עשרנו לך, שמורה על בחינת הכתר. חף זה ראשי תיבות כתר, ו-20 זה בגימטריה כתר. שקשור עם עניין המלכות, כידוע שיופי המלך, מלך ביופיו תחזינה עיניך, תלוי בכתר המלכות. שלמות המלכות בית דוד על ידי דוד מלכו משירו, ושלמות מלכותו של הקדוש ברוך הוא בעולם, כמו שכתוב, הייתה לה השם המלוכה. אז אומר הרבי, הפסוק פדה בשלום נפשי קשור גם לתאריך יוטט קיסלב. למה? אז דבר ראשון, סתם בהערה הרבי מביא את זה, שאדמו"ר הזקן מדגיש שקראתי בתהילים פדה בשלום נפשי, קודם שהתחלתי פסוק שלאחריו. דווקא בפסוק הזה. הוא אומר, הפסוק הזה זה פסוק יוטט. הפסוק פדה בשלום נפשי זה פסוק יוטט. אז לכן כאילו מדגיש, קודם שקראתי, פסוק יוטט זה קשור ליוטס קיסלב. וגם החלוקה של ימי התהילים, אז יש את החלוקה שזה יום שלישי, ויש את זה בתאריכים שזה יוצא ביוד. הרי ביוד, אם תכתוב יוד בשלמות, זה יוד וו דלת. כן? אז יוד זה 10, וו דלת זה עוד 10, זה בית פעמים 10, זה בגימטריה 20. 20, אז כבר דבר ראשון אנחנו רואים קשר בין יוטס קיסלב, בין יוטט חף קיסלב, לבין יוד, שזה 20, 20 זה בגימטריה חף, אז זה כבר קשור לחף כסלב. אבל במיוחד ש20 זה בגימטריה כתר, המילה 20, עין, שין, רי, שיוד, ממס, זה בגימטריה כתר, וגם כף זה ראשי תיבות כתר, אז כתר זה עניין של המלכות, ולא סתם המלכות, אלא זה מורה על שלמות המלכות. למה זה מורה על שלמות המלכות? כי כתר עניינו הוא שהוא מוסיף ביופי של המלך. שהיופי של המלך זה שיש לו כתר. והיופי של המלך זה מורה על שלמות המלכות. כי ההנהגה של המלך זה המלכות הפשוטה, כן? אבל זה שהמלך הוא יפה, מלך יכול להיות גם לא יפה. בעניין. זה שהמלך הוא יפה זה מורה כאילו שהוא מושלם, השלמות של המלכות. אז כן, השלמות של המלכות, השלמות של המלכות זה על ידי מלך המשיח. שזה יהיה, כן, שלמות המלכות של הקדוש ברוך הוא. אז אם כן רואים שגם בתאריך של הפסוק פדה בשלום נפשי, בזה שקוראים אותו ביום יוד, יוד שזה בגימטריה 20, זה גם כן מורה על העניין. ועוד בעיקר, המעלה המיוחדת יוטס קיסלב בשנה זו, גם לגבי השנים שבהם חל יוטס קיסלב ביום השלישי בשבוע, כי בפעם הראשונה שיוטס קיסלב בשנה זו הוא לאחרי השלמות לשנת הפי ט' בגימטריה פדה.
שכבר נשלמה הפדיעה מכל העניינים שמונים ומעכבים ביד דוד מלכו משיחו, אשר חרבו עקבות משיחיך, כסיום וחותם מזמור פדה, פייטט בתהילים, ונמצאים כבר בשנת הצדיק הקשורה עם הגאולה האמיתית והשלמה, השגועה השלישית ובית המקדש השלישי, באופן דיווי, נועם גומר ומעשה ידינו כוננהו, כסיום וחותם מזמור צדיק שבתהילים, שבו מתחיל שיעור תהילים דיום יוטס בחודש, יוטט כסלב. יש משהו מיוחד ביוטס כסלב של תוף שינון בית, עד עכשיו הרי בהסביר דברים שהם נוגעים לכל כל פעם שיוטס כסלב חל ביום שלישי, אז יש לו קשר, והרי ביותר מזה, בזה שזה בתוף שינון בית, יש קשר מיוחד. למה? כי בתוף שינון בית זה שנת הצדיק של הרבי, שנת ה-90 שבו התחילו לקרוא את מזמור צדיק. אז מה ההבדל בין מזמור פייטט למזמור צדיק? שמזמור פייטט הסיום שלו זה אשר חרפו עקבויך השם, אשר חרפו עקבות משיחיך, שבעצם זה מורה על העבודה של בני ישראל בזמן הגלות, לעבודה של חיילי בית דוד, לעבוד, כן, אשר חרפו עקבויך השם. זה מורה על הגלות שמתכוננים לגאולה, עובדים בשביל לקבל את הגאולה. לעומת זאת מזמור הצדיק הוא מסתיים, והיא נועם השם לוקנו עלינו, שזה התפילה של דוד, של משה, שהוא אמר בזמן שחנכו את בית המקדש, זאת אומרת שזה כבר מורה על הגאולה. אז אמר הרבה שמגיעים לצדיק, אז שסיימו את מזמור פייטט ויכנסו לשנת הצדיק, זה כבר מורה שהסתיים כאילו הגאולה, כאילו שמסתיים הגאולה ונכנסים כבר, שמסתיים הגלות, סליחה, ונכנסים כבר לגאולה, לגאולה השלישית, שזה העניין של פדה בשלום נפשי בשלמות, הגאולה האמיתית והשלמה על ידי מלך המשיח. אז אם כן רואים את בתאריך י"ט כסלו, בזה שזה חל ביום שלישי, ובזה שב... אז יום שלישי אומרים את הפסוק הזה בתהילים, וגם יוטס זה פסוק יוטט, וגם זה שאומרים את זה ביום יוד בחודש, יוד זה בגימטריה חף, שזה מורה על חף כסלב, וגם זה שעכשיו נמצאים בשנת הצדיק של הרבה, אז שנת הצדיק זה גם קשור לגאולה, אז מודגש העניין הזה. חי עדינינו מורינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד. חי עדינינו מורינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד. חי עדינינו מורינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד.